העניין הבא שלנו, סכסוך העבודה במשרד החוץ שנמשך כבר יותר מ4 חודשים, מביא היום לפגיעה במשלחות בני הנוער לפולין. העובדים לא הנפיקו דרכונים דיפלומטיים לאנשי אבטחה נושאי נשק שמלווים את המסעות לפולין, ועכשיו כ2,000 תלמידים נמצאים בהמתנה ובציפייה לגמר הסכסוך. כתבנו לענייני חינוך אסף אוזן מדווח. חבל שעניינים פוליטיים יבואו על חשבון חינוך הדור. הבוקר התבשרו כ2,000 תלמידים מכ18 משלחות לפולין שהמסע יוקפא בשל סכסוך עבודה במשרד החוץ. ימים שלמים שפשוט יושבים ביד ושם ושומעים נונסטופ על השואה. הכי מאכזב שזה בא עכשיו אחרי כל ההכנות. זה באמת כאילו דבר שאני מחכה לו גם כאילו מאז שאני תלמידה כאילו ביסודי. המשלחת הראשונה אמורה לצאת כבר בימים הקרובים, אבל התלמידים ככל הנראה יישארו בארץ. בכיתה לא יודעים, אני גיליתי היום שזה עוד יותר אכזבן. במסגרת הסכסוך בין משרד החוץ למשרד האוצר לא ניתנו אשרות נסיעה דיפלומטיות למאבטחי בתי הספר המלווים את התלמידים, המאפשרות להם לשאת נשק בפולין. אני חושבת שזה מאוד קשה להגיד לדור הכמעט האחרון שיש להם את ההזדמנות לשמוע מעדים וניצולי השואה, להגיד להם שבלתי אפשרי לצאת. במשרד החוץ שובתים כבר 4 חודשים בדרישה לשפר את תנאי העסקתם. לא אנחנו אלה שמעכבים אותם, מי שמעכב אותם, כמו שאמרתי, זה משרד האוצר שמסרב לשבת ברצינות ולסיים את סכסוך העבודה במשרד החוץ. המסעות לפולין, מבחינתנו ארגון ההורים הארצי, הם נושא ששווה את ההחרגה מבחינת ועד העובדים של משרד החוץ. כולם עכשיו מקווים שימצא פתרון מהיר לסכסוך, כזה שיאפשר לתלמידים לצאת למסע. אנחנו מאוד בעד צדק חברתי, אבל אי אפשר להטיל את הפוליטיקה על בנות שהכינו לי כמעט שנה. גורמים במשרד החינוך מוסרים לנו כי הם פועלים בכל דרך על מנת לאפשר את היציאה למסעות לפולין ובודקים גיוס חלופי של מאבטחים נושאי נשק בעלי דרכון דיפלומטי שילוו את התלמידים כבר במשלחת הקרובה. וכתבנו המדיני מואב ורדי, השביתה הזו פוגעת לא רק במשלחות של בני נוער, אלא גם במשק עצמו, בפעילות המשק. ולא במעט, תמר, הבורסה ליהלומים מתכוונת לערוך בחודש הבא אירוע גדול של קנייני יהלומים שיגיעו מכל העולם, אלא שכל האירוע הזה עומד בסכנה מכיוון שכ-250 אנשי יהלומים שאמורים לבוא לפה לקנות, לא יכולים להגיע כי דרוש להם ויזות לישראל, אותם ויזות שאנשי משרד החוץ לא מוציאים. נשיא הבורסה ליהלומים, אדון בשם יאיר סער, משגר מכתב לראש הממשלה נתניהו, ובו הוא אומר, הנזק צפוי להיות כ2 מיליארד דולר, היקף סחר היהלומים בשבוע הזה אם האירוע יבוטל. נדרשת, אומר מר סער, מתערבותך ראש הממשלה המהירה כדי למנוע נזק כלכלי. בינתיים אין התייחסות לנושא הזה, בינתיים אין אירוע. וצריך לומר מה קורה עם השביתה הזאת, כבר 4 חודשים, אין שום הגעה לשום פריצת דרך, והאוצר נוקט בצעד, יש לומר חריג מאוד, הוא מקצץ 25% מהמשכורות, מגובה המשכורת של עובדי משרד החוץ. זה צעד חריג, אמנם הוא חוקי, אבל תמר, קשה להאמין שצעד כזה היה ננקט נגד עובדי הנמלים, עובדי חברת החשמל, וכל זאת הוא ננקט עכשיו. תודה, מואב.